אהלן, ההרצאה שלנו על שבע שאלות של Highly Effective Mentors. מי שמכיר את הספר של Highly Effective People, Seven Habits of Highly Effective People, אז קצת מרפרר לשם. מי שלא, אז שיקרא, ספר חשוב. ואני אתחיל מאיזה סיפור. אני פעם רציתי להשתתף באיזשהו אירוע, אני אוהב לרכב על אופניים, ורציתי להשתתף באירוע של שלושה ימים, מרחקים גדולים, ואמרתי אני חייב לזה מאמן, ובעצם הלכתי, הצטרפתי לקבוצה, והיה לנו מאמן, וכל יום ראשון, 7 בבוקר, היינו מקבלים תוכנית אימונים לכל השבוע, והיינו עושים אותה בדיוק כמו שכתוב, והגעתי לאירוע, והצלחתי, וסיימתי אותו, והייתי מרוצה. ואז ביום שאחרי חשבתי, אוקיי, מה אני עושה עכשיו? 7 בבוקר, יום ראשון, מה אני עושה השבוע? אמרתי, וואלה, לא יודע, לא קיבלתי תוכנית, נגמרה תוכנית אימונים, מה אני עושה? ובעצם, איך אני מתכונן לאירוע הבא? והבנתי שבעצם לא למדתי כל כך הרבה, זאת אומרת ידעתי מה לעשות, הגעתי ליעד שרציתי, אבל לא למדתי הרבה. ובעצם כשאנחנו מדברים על מנטורים, יש את המונח של מנטור ושל קואוץ', ואני אשתמש בזה פה גם וגם, כי קואוץ' או מאמן בספורט הוא לא כמו הקואוץ' שאנחנו חושבים בעבודה, והמונח היותר נכון הוא לדבר על קואוץ'. ובעצם מה שאנחנו מנסים לעשות זה ממשהו שהוא מאוד מכוון ומאוד מדויק לעזור לך לפתור בעיה, או להגיע לאיזשהו יעד. בתור קואוצ'ז או בתור מנטורס, אנחנו רוצים לעזור לבן אדם לגדול ולצמוח בקריירה שלו, ולהגיע ולדעת לשים לעצמו את המטרות, ולהגיע לשם לבד. אז זה משהו שהוא, במקום שהוא יהיה משהו שהוא מאוד ישיר, הוא משהו די עקיף, שאנחנו מנסים לעזור לו. ואם זה מתחבר קצת להרצאה הראשונה, שהוא דיבר על זה של, תפסיקו להשמיע ותתחילו להקשיב, אז אנחנו נלמד פה על בעצם 7 שאלות כאלה שיעזרו לכם באמת להקשיב, בשביל לאפשר למי שאתם מנהלים או עושים לו קואוצ'ינג, באמת להביא לידי ביטוי את עצמו וללמוד ולהתפתח. אז אני אתחיל רגע קצת להכיר אתכם ככה ברמת יד, מי פה ראש צוות, מי מנהל של מנהלים, מי עושה קואוצ'ינג, עושה מנטורינג, מי חושב שהוואן און וואן שלו אפקטיביים. איבדתי אתכם לגמרי, אף אחד לא הצביע. וזה היה מכוון. כי זה היה קצת מהר, אבל כן גרמתי לכם טיפה לחשוב, נכון? קצת להזיז את הגלגלים, ולחשוב רגע, בעצם, כן, ה-one on one שלי אפקטיביים או לא, אני באמת עושה את התפקיד הזה של קואוצ'ינג או מנטורינג או לא, אז קצת התחלתי להזיז את הגלגלים, אבל עשיתי את זה מהר מדי. אז הכלל הראשון הוא, כל פעם לשאול שאלה אחת ולחכות, בסדר? ולפחות 7 שניות, זה מה שהם למדים, אז בואו נתחיל מההתחלה. אז מי אתם? מי פה ראש צוות? אוקיי, ומי מנהל של מנהלים? אוקיי, יפה, פחות או יותר חצי חצי. מי מרגיש שהוא עושה קואוצ'ינג, מנטורינג ביום יום? אוקיי, מגניב. ומי חושב שהוואן און וואן שלו אפקטיביים והוא מצליח להוציא מהם דברים ולפתח את האנשים? יפה, אוקיי. אחוזים קצת יורדים, מקווה שזה לא בגלל עייפות, בגלל הרבה שאלות, אבל אתם רואים שעכשיו הספקתם לענות והספקתם לחשוב, אז צריך לעשות את זה לאט, צריך לתת את הזמן להגיב. אז אחרי שקצת הכרתי אתכם, אני אספר טיפה על עצמי. אני היום, כמו שהמנחה אמר, VP Engineering ב-Next Insurance. אני התחלתי כמפתח לפני הרבה שנים, עושה את זה מעל 20 שנה. היום אני אומר שאני מפתח של תוכנה ושל אנשים, אני פחות מקודד, אבל אני כן מנסה לפתח את האנשים שאני עובד איתם. ואני אוהב להיות מנטור, אז אני מנטור גם בפלטו, שזה מין רשת בינלאומית כזאת של מנחים, שאפשר פשוט להתחבר לאנשים ולקבל מנטורינג, אז אני מנטור שם, וגם בתוכנית של הטכניון של בוגרים, שעוזרים לעשות מנטורינג לבוגרים צעירים. אז אני ממש אוהב את זה, וזה מה שאני עושה. אני עובד היום בנקסט, אנחנו חברת סטארט-אפ בתחום האינשורטק, גייסנו עד היום 880 מיליון דולר, וראיתי את החברה הגדלה ככה מזה שניהלתי צוות, לזה שאני מנהל עכשיו כמה קבוצות, ולאורך כל הדרך בעצם חלק מהתפקיד שלי היה לעשות מנטורינג, ולראות איך האנשים גדלים ביחד עם החברה. אז נתחיל בעצם ב7 שאלות, והשאלה הראשונה היא שאלה מאוד פתוחה, של What's on your mind? אם אתם חושבים על זה, זה מה שכתוב בפייסבוק דרך אגב, כשאתם באים לכתוב שם בקופסה, זה מה שכתוב, כי הם מנסים לפתוח את זה כמה שיותר, ותוכל להגיד שם מה שאתה חושב, כאילו מה החוויה שיש לך, מה יושב עליך, מה קשה לך, מה מאתגר אותך, מה זה הדבר הזה שיושב לך בראש, מה אתה לא נרדם בגללו בלילה. ובעצם כששואלים את זה, אז אתם פותחים את זה, ואותו בן אדם אתם מנסים
להבין ממנו מה אצלו, אתם לא מכוונים אותו, אלא אתם מנסים להעלות את מה באמת מטריד אותו, מה מרגש אותו, או מה עכשיו קשה לו. וכדי לעשות את זה הרבה פעמים, זה קצת כמו שהבת שלי חוזרת מבית ספר, ואני שואלת איך היה בבית ספר, סבבה, ובשתי מילים, ממש סבבה, אז לפעמים צריך לעודד קצת בשביל שלשמוע, ואפשר בעצם להגיע לזה משלושה כיוונים. אחד, זה אפשר לדבר על הפרויקט, שזה בדרך כלל מה שקורה, כן? נסחפים לשוטף ואומרים, אוקיי, מה קורה, איך אנחנו מבחינת הפרויקט, האם המשימות מתקדמות, האם יש איזה אתגרים טכניים, אתגרים של ניהול פרויקט, ניהול זמנים. זה בדרך כלל הרבה פעמים לאן שזה הולך, זה בסדר. לפעמים זה הולך לכיוון של אנשים, זאת אומרת, יש מישהו שקשה לי לעבוד איתו, יש איזה ממשק שהוא בעייתי או משהו כזה, זה גם בסדר. ולפעמים נסים להגיע למשהו יותר עמוק, זה להגיע בעצם לאיזושהי תבנית. מה זאת אומרת? למשל, אותו בן אדם בא ואומר, שמע, נורא קשה לי להסתדר עם הבחור הזה, ואתה אומר לו, בסדר, ואתה אומר לו, אבל שנייה, יכול להיות שיש פה איזשהו פאטרן, כי לפני חודשיים התחלת לעבוד עם מישהו אחר, וגם עכשיו התחלת לעבוד עם מישהו, וגם אם הוא בהתחלה לא הסתדר, ואחרי זה יסתדר. יכול להיות שיש פה איזה תבנית שבהתחלה קצת יותר קשה ואחרי זה אתה בונה את זה, אם כן בוא נחפור לזה ובוא נראה מה אפשר לעזור שם, בסדר? אז לנסות לראות אם אפשר לזהות את התבניות האלה, והרבה פעמים אפשר לחלץ את זה גם מתוך זה, שהתחלנו לדבר על הפרויקט ואמרנו אוקיי יש פה איזה משימה שמתעכבת, אוקיי, וגם שבוע שעבר הייתה משימה אחרת שהתעכבה, ולזהות מזה את התבניות ולנסות להגיע מזה לתובנות יותר עמוקות. משהו שאני צריך להזהיר ממנו, זה שלכל אחד אצלנו, בתוכנו יש מפלצת כזאת, וזה המפלצת לתת עצה. בסדר? בתור מנטורים, אנחנו הרבה פעמים הולכים לכיוון שלה יותר דיירקט, יותר ישיר, בוא נתן לך את הפתרון. העלית הבעיה, יש לי פתרון, יאללה, בוא נדבר על הפתרון. וצריך להיזהר מזה, צריך לא לקפוץ את זה, לא לתת למפלצת הזאת לקפוץ, אלא לעצור שנייה את עצמנו, ואחת הדרכים לעצור זה לשאול את השאלה הבאה, ומה עוד? זאת אומרת, העלית נושא אחד, בסדר, זה מה שיש לך על הראש, ומה עוד? ומה עוד הזה גם עוזר לנו שנייה לעצור את עצמנו, אנחנו עוד לא מגיבים, עוד לא פתרנו את הבעיה, עוד לא נכנסנו לכל העומק שלה, אבל מה עוד? למה? כי לפעמים אנחנו צריכים קצת להסתכל יותר רחב ולהבין אם יש פה רק בעיה אחת והיא הכי חשובה וזה, או שזאת הבעיה הכי דחופה, אבל אולי היא לא הכי חשובה, אולי היא לא הכי מעניינת, אולי יש דברים אחרים. אז לעצור שנייה ולשאול, אוקיי, ומה עוד? ודרך זה בעצם לעצור את עצמנו, אבל גם לייצר עוד אלטרנטיבות. וזה נכון גם כשמגיעים לפתרון. כשבאים לפתרון, אתם לא חייבים להציע את הפתרון, אלא אתם יכולים לשאול מה אתה רצית, איך אתה חשבת לפתור, ויכול להיות שיציע פתרון אחד, ואז אפשר לשאול ומה עוד, ויהיה פתרון שני. ותמיד יש בדרך כלל, תמיד יש עוד פתרון, בסדר? גם יש דרך, נגיד שדיברנו על אותו פרויקט שמתעכב, אז אפשר לדחות את הלוחות זמנים קצת, או שאפשר לעבוד יותר קשה, ויכול להיות שהוא חושב שזה הכל, אבל תמיד יש עוד אפשרות, אפשר גם לא לעשות, נכון? אם עובדים על איזשהו פיצ'ר והפיצ'ר הזה מאחר, אפשר להגיד, אוקיי, בוא נחתוך אותו, הוא לא יהיה בסקופ. זה גם אפשרות. אז תמיד תנסו לייצר עוד אפשרויות, זה פשוט ייתן עוד דרכים לדיון ועוד יפתח עוד דברים. כשהמטרה היא עוד פעם, לשאול את זה כמה פעמים, ואז גם אותו בן אדם מתרגל לעשות את זה. מי שמכיר פה בעולם של פרודקט, five whys, לשאול למה, ולמה עוד פעם, ולמה עוד פעם, ולפעמים זה נשמע קצת נודניק, אבל בסוף מגיעים באמת לתובנות יותר עמוקות. אז זה דומה לזה. ואז עוברים בעצם לשאלה שהופכת את זה ליותר אישי, של מה האתגר פה בשבילך, בסדר? וכשמסתכלים על זה, השאלה הזאת היא טיפה מורכבת, יש פה שני דברים, אחד זה מה האתגר האמיתי, זאת אומרת לנסות להבין לא רק מה האתגר עכשיו, אוקיי יש משימה שמאחרת איך מקדימים אותה, אלא מה האתגר האמיתי, זאת אומרת למה היא מאחרת, מה המקור של זה, מאיפה זה הגיע, ובשבילך. כשזה אומר בשבילך, זה אומר, אוקיי, ברמה האישית, למה זה קשה לך? כי למשל, אם המשימה מאחרת, ויחרה גם שבוע שעבר משימה אחרת, יכול להיות שהבעיה היא לא שהמשימות מאחרות, בגלל שאנשים אולי לא עובדים מספיק בקצב, או שאנחנו, יש לנו בעיה בקוד, יכול להיות שזה בעיה של אותו בן אדם, של אותו מנהל, להשיג מחויבות של הצוות, ולהשיג אולי עזרה הדדית בתוך הצוות, שיעזרו אחד לשני לפתור את זה. ואז הבעיה היא בעצם היא בעיה אצלו אישית, שהוא לא מצליח לייצר את המחויבות הזאת בצוות, בסדר? הבעיה היא לא המשימה הספציפית, עוד פעם, הגענו פה מבעיה נקודתית לאיזושהי תבנית, ומזה אנחנו מנסים לזקק פנימה מה זה עושה לאותו בן אדם, ומה מקשה עליו לעמוד בזה. אז לנסות להגיע לזה דרך השאלה הזאת, עם הדגש הזה של ה-for you.
ואז עוברים לשאלה הבאה, שזה מבחינתי השאלה היא כאילו היותר קשה, של מה אתה רוצה. וכשעושים את זה עוד פעם, זה הופך להיות מאוד אישי, של מה אותו בן אדם רוצה, זאת אומרת, מה, איך הוא היה רוצה שיקרה, איך הוא היה רוצה שהצוות שלו יתנהג, או איך הוא היה רוצה שהוא עצמו ינהל את עצמו, והדברים ילכו לו יותר טוב. וכשאנחנו שואלים את זה, אנחנו צריכים לחשוב, בעצם מה הוא צריך. אנחנו שואלים מה הוא רוצה, אבל אנחנו צריכים לעשות רגע להבין מתחת לזה מה מסתתר, וזה בעצם מה הוא צריך. למשל, בן אדם ואומר, תשמע, אני רוצה לצאת היום מוקדם הביתה. אוקיי, אז זה מה שהוא רוצה. השאלה, מה הוא צריך? למה הוא צריך לצאת יותר מוקדם? יכול להיות שהוא קצת שחוק והוא רוצה קצת זמן בבית, זה בסדר, ואז זה יותר הולך פה לכיוון לפינה התחתונה שם של הפסקה, שהוא צריך איזושהי מנוחה. אבל יכול להיות שזה הולך לכיוון הזה של אשתו חולה והבן שלו חוזר מבית ספר והוא צריך לעזור לטפל בו, ואז הוא רוצה יותר הבנה. הוא רוצה שתבינו שהמצב עכשיו כזה ואתם איתו, והיום הוא ילך יותר מוקדם ובימים אחרים הוא ישקיע יותר, אבל עכשיו זה מה שהוא צריך. ויכול להיות שזה הולך לכיוון של יצירה, הוא רוצה גם להיות יצירתי, הוא יצירתי בעבודה, אבל הוא רוצה גם להיות בחוג נגרות. אז הוא רוצה ללכת ולהספיק לחוג נגרות הזאת, כי זה מעודד אצלו את היצירה ואת את היצירתיות. אז צריך לנסות לשאול את זה ולהבין מה זה בעצם, על מה זה יושב. ג'ורג' ברנרד שו אמר פעם שהבעיה הכי גדולה של תקשורת היא האשליה שהיא קרתה. אוקיי, מה זה אומר? תחשבו כמה פעמים יצא שעשיתם שיחות עם בן אדם ודיברתם איתו ונתתם לו פידבק, ואז הגעתם לריוויו, לשיחת הערכה הזאת, פעם בחצי שנה או פעם בשנה, ונתתם לו פידבק מאוד דומה, ואמרתם לו שנגיד הוא לא עומד בביצועים בגלל הדבר הזה, והוא יצא נורא מיואש ומופתע ולא הבין את זה. למה? כי אתם חשבתם שאמרתם את זה הרבה פעמים, הוא לא שמע את זה אף פעם, הוא שמע בכל שיחה הרבה דברים אחרים, אבל נגיד את זה הוא לא שמע, יכול להיות שהוא לא רצה לשמוע. וזה הרבה פעמים זה בעיה, וזה נכון לשני הצדדים, ומה שצריך לעשות זה פשוט לעשות איזשהו שיקוף. זאת אומרת, גם כשהוא אומר לכם, אז לשקף ולהגיד, בעצם מה שאני שומע שאמרת זה ככה וככה, למשל, אני שומע שאתה אומר שאתה רוצה לתת מוקדם, אבל בעצם מה שאני מבין, שאתה צריך את אותה מנוחה וזה בסדר, ואני מקבל את זה. ואותו דבר הפוך, לשאול אותו בסוף, אוקיי, אז מה אתה לוקח מזה? אוקיי, ונגיע גם לשאלה הזאת, אבל זה משהו שאתם רוצים שהוא ישקף לכם, מה הוא ספג מהשיחה הזאת. אוקיי. והשאלה הבאה היא בעצם, אוקיי, אז איך אני יכול לעזור? שימו לב שעד עכשיו לא פתרתם לו שום בעיה. עד עכשיו שאלנו, העלינו דברים, בהרבה מהמקרים אנחנו רוצים לעודד אותו לבוא עם הפתרונות, ואולי להוסיף עוד אוסף של פתרונות, אבל בסוף הפתרונות צריכים לבוא מאותו מנטי שאתם עובדים איתו. וכשאתם שואלים את השאלה ככה, איך אני יכול לעזור, זה בעצם באיזשהו מקום מעביר את הכדור אליו, שהוא צריך לשאול, אוקיי, עכשיו בוא נזקק רגע מה באמת אני צריך, ממה אני יכול להסתדר לבד, לעומת מה אני חייב את המנהל שלי. בסדר? ויש כמה תשובות אפשריות, התשובה הכי בסיסית זה, בסדר, הוא ביקש משהו, כן, אני יכול לעזור לך. אוקיי? זה אפשר להגיד את זה, אפשר לעזור, לפעמים הוא באמת מדייק בצורך שהוא צריך, ואתם חושבים שזה הגיוני, בסדר, אז אפשר לעזור. אפשרות אחרת זה, לא, אני לא יכול לעשות את זה. בסדר? יכול להיות שהוא ביקש ממכם לפתור לו בעיה של קונפליקט עם העמית שלו. אתם לא יכולים לפתור את הקונפליקט בשבילו. אבל אולי אתם יכולים להגיד לו, אני לא יכול לעשות את זה, אבל אני יכול לעשות משהו אחר. נגיד, בוא נשב ביחד שלושתנו ונדבר על זה. ונבין. או אולי אני יכול ללכת ולשאול אותו את הצד השני. עדיף בדרך כלל לעשות את זה ביחד. אפשרות שלישית זה להגיד, שמע, אני צריך קצת זמן, תן לי לחשוב על זה. מה קורה כשעושים את זה? לא חוזרים, זה לא, כדאי לחזור, כן, זה לא, אנחנו לא מנסים סתם להרוויח זמן או למסמס את זה, אבל אנחנו כן מנסים לתת לו איזשהו זמן להתמודד עם זה. לפעמים תחזרו אליו בעוד יום או יומיים, ותחשבו, יכול להיות שתביאו עוד פתרונות, יכול להיות שתעזרו, אבל יכול להיות שהוא כבר יבוא אליכם ויגיד, אתה יודע מה, חשבתי על זה עוד פעם, ומצאתי פתרון בעצמי, או הבעיה היא כבר לא כל כך חמורה כמו שחשבנו, והצלחתי להתקדם איתה. אז זה לא איזה תחמון כזה בשביל לא לחזור, זה יותר בשביל גם לחשוב על זה באמת, וזה לגיטימי לנו שאנחנו צריכים לחשוב על זה עוד קצת ולאבד את זה, אבל זה גם נותן לו זמן לעשות את אותו דבר, ואולי להגיע לפתרון. ויש אפשרות גם להגיד, תן לי לבדוק, בסדר? יכול להיות שצריך לבדוק את זה עם גורם אחר, יכול להיות שצריך להשיג משהו, לצורך העניין אם דיברנו על אותו פרויקט שמתעכב, הוא אמר, מה שאני באמת צריך ממך זה שתביא לי עוד בן אדם מצוות אחר,
אז אפשר ללכת ולהגיד, שמה, אני יכול ללכת לבדוק. כמובן שיותר טוב זה ללכת איתו ביחד לאותו צוות ולשאול אותם ביחד, ואז אתה עוזר לו גם לנהל את השיחה הזאת. אז בוא נעשה איזה תרגול קצר. נגיד שיוסי בא אליכם ואומר, תופס אתכם ככה במסדרון ואומר, אתם יודעים שאני צריך לסיים את הפיצ'ר הזה שאני עובד עליו עד סוף השבוע, כי זה סוף הספרינט, ויש לי גם מצגת להכין לאותו דמו, ועכשיו נכנס לי בג מפרודקשן, ובכלל אני רציתי גם לעשות איזשהו ריפקטורינג בזמן הזה, ועכשיו אין לי זמן, מה לעשות? אז מה אתם עושים? תחשבו כל אחד, איך הייתם עונים? אני חוזר רגע לאותם שבע שאלות, עברנו על חמש עד עכשיו, בוא נראה מה היה הסדר הנכון לענות. קודם כל זה, what's on your mind לא צריך לשאול, נכון? הוא בא וזרק את זה עליכם. אז את זה כבר לא צריך לשאול, זה מאוד ברור. אבל אפשר לשאול אותו מה עוד, בסדר? מה עוד אתה צריך? למשל זה שהוא לא הרשום, לא היה רשום, אבל כן הוא אמר לכם, ואני צריך גם לעשות, אני רוצה גם לעשות ריפקטורים, בסדר? אז שווה לשאול גם את זה. ואז לשאול מה האתגר האמיתי. זאת אומרת, אם תחשבו על זה, הוא אמר, יש פה הרבה דברים לעשות, אבל מה האתגר? האתגר הוא שחסר לו זמן, או שהוא לא יודע לתעדף ביניהם, או שאולי הוא לא אוהב לעשות דמויים, הוא לא אוהב לעשות מצגות, ובעצם הוא רוצה באיזשהו מקום לבקש מכם, הצורך שלו זה, אז בואו, תוותרו לי על המצגת, כי את זה אני שונא. אני אוהב לכתוב את הקוד, אז שווה לשאול אותו באמת, מה הקושי, ואולי מזה זה לא יהיה מה הכי חשוב לחברה, או מה בעדיפות הכי גבוהה, אלא מה הכי פחות בא לו לעשות, ולנסות להבין מה זה, ויכול להיות שבאותו רגע תגיד לו, בסדר, אז תוותר על זה, אבל אחרי זה בשיחות תוכלו להמשיך ולדבר, ולמה זה באמת היה. ואז אפשר לשאול מה אתה רוצה. זאת אומרת, אם יש לך את כל הדברים האלה לעשות, מה אתה באמת היית רוצה? ואם הוא אומר, אני רוצה לעשות הכל חוץ מהדמו, אוקיי, הבנו, זה בסדר. ואז אתם מבינים אולי שהצורך שלו זה להתגבר על איזשהו פחד מלהכין מצגות, או מלהעביר חומר, או לעמוד מול קהל, אפשר לדבר על זה אחרי זה. בסדר, לא חייבים לפתור את זה גם באותו רגע במסדרון, כן? אבל זה משהו שאתם צריכים לאבד ולהקל ולהבין על מה זה יושב. ואחרי זה אפשר לשאול מה אני יכול לעזור. ויכול להיות שהעזרה בסוף זה תיעדוף, בסדר? ואז בעצם לפתור לו את הבעיה, סוג של, אבל יכול להיות שזה רק לתת לו את ההבנה או את ההכרה של זה בסדר אם תוותר על משהו אחד. או יכול להיות שהוא רק רוצה איזושהי הכרה בזה שהוא אומר, אני הולך לעבוד נורא קשה, אני אשאר פה ואני אעבוד הרבה שעות ובסוף אני אביא את כולם, אבל אני רוצה רק לקבל ממך את ההכרה שבאמת תאריך את זה. בסדר? אז זה חשוב להבין, ויכול להיות שהוא יגיד פה, אתה יודע מה, בעצם אני לא צריך שום עזרה, או בעצם אני רוצה שתדבר עם מישהו אחר שיקח ויעשה את הבאג הזה מפרודקשן, כאילו יש פה הרבה פתרונות, וחלקם דרך אגב, כשתשאלו את זה ככה, אז הוא יגיד, שנייה, אבל בעצם אני לא צריך שאתה תגיד לחבר שלי לקחת את זה, אני יכול ללכת ולקחת את זה. בסדר? וזה באמת מעורר אצלו את הדברים האלה. אז עברנו על חמש שאלות, נשארו עוד שתיים. שאלה אחת זה השאלה האסטרטגית. מישהו פה יצא לו לעבוד עם לקוח אסטרטגי באיזשהו סטארט-אפ? מעטים אני רואה. אוקיי. מה מיוחד בלקוח אסטרטגי? מכתיב את הסדר יום. זה בדרך כלל הלקוח שאנחנו מפסידים עליו, זה הלקוח שאף פעם לא אומרים לו לא. אוקיי? וכשמדברים על אסטרטגיה, אז מייקל פורטר אמר שהתמצית של האסטרטגיה זה לבחור למה להגיד לא. אוקיי? לא למה להגיד כן, אלא למה להגיד לא. כי כשאנחנו רוצים לעשות משהו אחד, זה אומר שיש הרבה דברים אחרים שאנחנו לא עושים. אוקיי? ובעצם אנחנו צריכים לדעת לעשות את זה. ויש הרבה עכשיו ככה, יש אפילו סרט של נטפליקס שנקרא אסל, ויש הרבה כזה פרסומות ודברים כאלה שמדברים על זה, של לעשות המון ולא לעצור ורק להתמיד ולעבוד קשה, וזה מה שישיג את ההצלחה. אבל לפעמים להיות עסוק ולהגיד שיש לנו מלא דברים וזה, זה גם איזשהו סוג של עצלנות. והעצלנות הזאת לבוא ולהגיד, שנייה, אני רוצה לחשוב במה אני מתמקד ואני רוצה לחשוב על מה אני לא עושה, ובמקום זה פשוט לקחת עלינו עוד ועוד ולהמשיך. אז לפעמים צריך לעצור את עצמכם ולהגיד רגע לא, מה אני רוצה להתמקד בו, וגם עם המנטי שלכם, מה שאתם יכולים לעשות זה, אם אתה אומר לזה כן, אז למה אמרת לא? אוקיי? אם אתה אומר לשלושת הדברים האלה, למשל אותו בן אדם שבא, אותו יוסי שבא ואמר, צריך לעשות את זה ואת זה ואת זה, אפשר לשאול אותו, אוקיי, אם אתה תעשה את שלושתם, מה זה אומר שלא תעשה? אולי לא תעשה את הריפקטורינג, אולי תוריד את האיכות, אולי לא תראה את הבית. בסדר? וצריך לחשוב איתו אם זה הדבר הנכון, אם אסטרטגית זה באמת מה שהוא רוצה לעשות, ואם זה שלוקח אותו מבחינתו, מקדם אותו בקריירה, בלמידה, במה שהוא צריך לעשות בשביל להתפתח.
אז זו השאלה האסטרטגית. והשאלה האחרונה היא בעצם שאלה שעוזרת להטמיע את כל מה שעשינו עד עכשיו. אם חוזרים רגע לאותה תוכנית אימון, שקיבלתי את התוכנית אימון השבועית הזאת, היה שם איזשהו סדר, היה שם איזושהי מחשבה, מישהו ישב והסתכל 3 חודשים קדימה ובנה תוכנית מבוססת על כל מיני עקרונות אימון ועוזרת לבנות את זה, ולמשל יש שם איזה נושא של תקופתיות, שבונים ומעלים עומס ואז מורידים ונחים. 3 שבועות מעלים, שבוע יורדים, 3 שבועות מעלים, שבוע יורדים. לא ראיתי את זה, קיבלתי כל יום ראשון, עשיתי מה שכתוב. לפעמים שהיה שבוע קל, אמרתי, מה זה, למה זה, בוא נתאמן חזק, ומאוד הזהירו, לא, אל תתאמנו חזק, אבל לא הבנתי למה, וגם לא ראיתי את התבנית הזאת. אז אנחנו רוצים לחפש איזושהי שאלה שתעזור להוריד את זה, ובעצם אם בהתחלה דיברנו על זה של, אל תקפצו לתת עצה, אלא תנו שאלה, ודרך זה אותו בן אדם יגיע וילמד למצוא את הפתרון, אז אותו דבר, כשיש לנו את הפעולות שאנחנו עושים, אותו בן אדם עשה משהו ועשה את זה לאורך זמן, אנחנו רוצים שבסוף משהו יצא, זה לא רק מהסט פעולות שהוא עשה, אלא גם איזושהי למידה, איזשהו משהו שהוא יפנים, וכמו שאמרנו, הוא ילמד לעשות את זה בפעם הבאה לבד, או ילמד לעשות את זה יותר טוב בפעם הבאה. והשאלה הנכונה לזה זה, מה היה הכי שימושי בשבילך? בסדר? תשימו לב שזה לא האם זה היה שימושי. זאת אומרת, נגיד עשיתם סשן של חצי שעה, דיברתם, פתחתם נושאים, דיברתם עליהם וזה, והגעתם לאיזשהם תובנות, אתם לא שואלים אם זה היה שימושי. אם זה היה שימושי, זה שיפוטי. דרך אגב, זה שיפוטי לשני הצדדים. זה אומר, האם זה היה שיפוטי, אומר, אני עזרתי לך באמת, ומצד שני, האם אתה הפקת מזה? ואנחנו אומרים, לא, זה לא הדרך לשאול. הדרך לשאול, מה היה פה שימושי? כי בטוח משהו היה שימושי, וזה שאנחנו אומרים לו, אוקיי, עכשיו בוא, מכל הדברים שדיברנו עליהם, תזקק אחד, ותגיד, זה היה לי שימושי, אז זה גורם לו קודם כל להבין את זה, להסתכל, לזכור בעצם את כל מה שעשינו עד עכשיו, ולהוציא מזה משהו אחד, שהוא אומר, וואלה, את זה אני אקח איתי. ועצם זה שהוא חשב על זה, ועצם זה שהוא עכשיו אמר את זה, עוד פעם הוא כבר שינן את זה. והשינון זה הדרך הראשונה ללמידה ולזכרון קדימה, אז הוא כבר שינן את זה. ובשאיפה הוא לוקח את זה איתו קדימה. אז אם ככה לסכם את 7 השאלות, השאלה הראשונה זה בעצם לפתוח את הדיון ולשאול על מה אתה חושב, מה מפריע לך, מה מטריד אותך, מה מאתגר אותך, ולא לעצור שם אלא להרחיב את זה ולשאול עוד, מה עוד, ויכול להיות שצריך לשאול את זה עוד פעם ועוד פעם, כמו ה-5 why, יכול להיות שאפשר לשאול את זה 3 או 4 פעמים, ואז לשאול מה האתגר האמיתי בשבילך, בסדר? זו שאלה שהיא אישית, והיא מדברת על האתגר, ואחרי זה לשאול מה אתה רוצה, ודרך זה להגיע לבעצם מה אתה צריך, ומתוך זה נוכל גם לשאול מה אני יכול לעזור, וגם פה להיזהר לא לקפוץ לזה מה שאני יכול לעזור, אלא לשאול, כי יכול להיות שמזה אנחנו נבין, ואותו בן אדם יבין באמת איפה הוא צריך עזרה, ואולי הוא לא צריך עזרה. השאלה האסטרטגית, אם אתם אומרים כן לזה, למה אתם אומרים לא? ובסוף שאלת הלמידה של עוזרת להפנים את זה, של מה היה פה שימושי בשבילך. אז אם אנחנו ככה לקראת סיכום, אז נשתמש בשאלה הזאת של באמת, תחשבו רגע כל אחד לעצמו, מה היה שימושי בשבילכם במצגת הזאת. אתן לכם כמה שניות. טוב, אז זה קהל גדול, אני לא יכול לשאול כל אחד ואחד, אבל אני יכול להגיד מה היה לי, זה בעיקר הנושא הזה של להחזיק רגע את המפלצת בפנים, ולהילחם בה, ולא לתת מיד את הפתרון, לא לקפוץ מיד לפתרונות, אלא באמת להשאיר את הזמן, לפתוח את הדברים, ולתת לאותו מנטי, באמת לחשוב על פתרונות אפשריים, ואולי אולי יגיע לזה לבד. אני רוצה להמליץ על הספר, המלצתי בהתחלה על ה-7 habits of highly effective people, הרבה יותר חשוב, אבל הספר הזה, כאילו כל ההרצאה הזאת, זה הרבה רעיונות שבאו מהספר הזה, ויש בו עוד הרבה, שנקרא The Coaching Habit. זהו, אני שי מנדל, יש פה גם כמה כתבות שכתבתי במדיום. תודה רבה, אני אשמח לשאלות.